דבר נוסף, בהתמודדות שלנו עם ההתקפות של העולם הרגשי שהיצר המתקיף אותנו, יש יסוד מאוד גדול שרבנו כבר לפני למעלה מ-200 שנה גילה אותו ולימד אותנו את זה, וזה נקרא שיחות חברים. פירוש הדבר, כאשר יש שני חברים, אפשר גם יותר, אבל כאשר יש שני חברים שיש ביניהם תקשורת טובה וחיובית, ושניהם מקושרים עם האמונה, ובפרט אם הם מקושרים עם הצדיק, שזה גם כן מאוד מאוד עוזר ותורם לדבר, ואז יש את הבחינה שהשיחות חברים מאוד עוזרים לאדם לפרוק את המטענים שעל הלב שלו בצורה מאוד מאוד נכונה. חז"ל אמרו, דאגה בלב ישיחנה. דאגה בלב ישיחנה, פירוש הדבר, כאשר יש לי מטען, יש לי כאב, יש לי עוצמה רגשית בתוכי, השיחה על זה, עם אדם שמבין, עם אדם שמקבל, יכול להקשיב, יכול להכיל את הדברים, זה עזרה מאוד מאוד גדולה, קודם כל לפרוק את הדבר. דבר נוסף, יש בזה עוד מעלה מאוד גדולה. בדרך כלל, שיש חבר טוב, אנחנו מספרים לו. הוא לא נמצא במצב הזה. כרגע הוא לא נמצא. ויש כלל, אין אסור מתיר עצמו בבית אסורים. אני קשה לי לראות ולדעת מה עליי לעשות, מה העצה הנכונה ומה ההתבוננות הנכונה. החבר שלא נמצא בתוך המצב הרגשי שלי, יש סייעתא דשמיא שהוא כן ידע להגיד לי מה העצה הנכונה ואיך אני צריך להסתכל על זה בצורה נכונה. זה מה שאמרו חכמים, שאפילו אדם גדול, כשהוא בבעיה הוא לא יכול לעזור לעצמו, הוא צריך שמישהו אחר יעזור לו. כך גם השיחות חברים בינינו, יש להם מעלה מאוד מאוד גדולה, שהם עוזרים לנו לברר את זה, ולהסתכל, להתבונן בזה בצורה נכונה, וגם להפיק מזה את העצה הנכונה איך להתמודד עם הדבר.